אדוני היושב ראש, עדיין יושב ראש, הכנתי לך שתי מתנות. האחת זה השלט שנשאה היפנית לפני המשלחת הישראלית בטקס הפתיחה בטוקיו. הם העלו אותו על אונייה, והוא בדרך למדריד ויגיע לשם רק בדצמבר. המתנה השנייה, אני מבקש את שני נושאי הדגל בטוקיו, את חנה מיננקו ויעקב טומארקי. ואני אקריא לכם מה כתוב פה. Please kindly find and close flag of Israel, which is the original flag, being marched in the opening ceremony of the Tokyo Olympic Games, 23rd of July, in the year 2010. כלומר, זה המסמך שמאשר שהדגל, שתומרקין וחנה, שנשאו את הדגל בטוקיו, נותנים לך מתנה שלך.